לכולם, כאן צלם ים, אתם צופים בשידור מיוחד מהתקנת פנסי התאורה עבור הגולשים בחוף גוטה אשקלון. בערב יום ראשון, ה-15 ביולי 2012, הגשמנו חלום. במיזם תקדימי של מספר חברים, הארנו את הים עם פנסי תאורה חזקים. פנסים אלו אשר אמורים לשמש את הגולשים בימים של גלים, הותקנו במתחם הסוכה הלבנה, חוף גוטה המיתולוגי שחזר לתחייה עם הקמתו של הפאב על קו המים, ועכשיו ישמש גם את קהילת הגולשים בימים חשוכים שבהם יש גלים. אל תיתנו לצילום החשוך שאתם רואים כרגע לבלבל אתכם, התאורה מאוד חזקה ומהירה למרחק גדול מאוד. מומלץ לקרוא את הכתבה שמצורפת לקליפ באתר צלם ים, שם תוכלו לקרוא הסברים מפורטים והדגשים בטיחותיים עבור כל הגולשים שמתכוונים להיכנס בלילה לגלוש על הגלים. ברצוני להודות מקרב לב לכל החברים היקרים שלקחו חלק בפרויקט ההיסטורי והמדהים הזה. תודה רבה על הנתינה והתושייה הרבה. תודה מיוחדת לרונן טבקול שחימם את ליבנו, עזר לנו רבות, אפשר לנו להקים את פנסי התאורה במתחם הסוכה הלבנה, חוף גוטה. תודה רבה לכולם על שהארתם את עינינו. אנחנו כרגע רק צריכים לחכות לימים של גלים ולראות איך זה נראה מבפנים. המשך יום טוב לכולם, גלישה מענה וזהירה, להתראות.